ולכן, מי ממשיך? אני לא הבנתי. תסבירי, כן, מה לא הבנתי? אני הבנתי מהמקום של האחדות שאין את מי להעלים ומה להעלים. אם אתה באחדות, אין את מי להעלים. עכשיו, אם אני בנפרדות, יש אני ולא אני, אז למה אני לא יכולה להעלים? מה זה נקרא להעלים? למה להעלים? העולם טוב, אני לא יודע. אני אמרתי שצריך להעלים? לא, לא אמרתי שצריך. רק אמרתי שאלה שאומרים שצריך להעלים, גם אם צריך, זה לא יכול לעבוד. למה אמרתי שצריך? כי זה אותו כוח. אמרתי שגם אם תעלים, שנייה. זה אם העולם טוב, למה אתה פה? זה נכון. שאלה, כן, לא שאתה לא יפה. תחשוב, כן, שאלה מעניינת. עוד פעם, בפשיטות. אם יש שניים, יש את מילה. חכי, שנייה. אנחנו מדברים כאן על פרספקטיבה מאוד מסוימת. שבן אדם חושב שהוא צריך להרגיש שהוא אפס, והוא אומר, אני גורם לעצמי להרגיש שאני אפס. אם אתה גורם לעצמך להרגיש שאתה אפס, אז אתה לא אפס. כי אתה, האגו שלך, אומר איזה ענווה יש לי, איך אני לא קיים. אוקיי, זה אני מבין. הוא גם כל הזמן מזין את הכוח שמשאיר אותו באפס. הוא כל הזמן צריך להשאיר את עצמו באפס. אבל זה לא באפס, הוא כל הזמן. זה באפס, הוא צריך להזין את הדבר הזה. זה לא באפס. זה ביו הרבה בשביל להזין את זה. זה לא באפס. עבודה קשה. אבל זה לא עובד, אנשים מנסים שנים, לשכנע את עצמם שאין לי אפס, אני כלום, והכל מאלוהים, וזה הכל מאלוהים, אבל זה אתה מבין שהכל מאלוהים. זה אתה מנסה לשכנע את עצמך שהכל מאלוהים, אז זה עדיין לא מאלוהים, כי אתה אומר, אני אומר לעצמי שהכל מאלוהים. אני מבין שהכל מאלוהים, זה אתה מבין שהכל מאלוהים, אז זה לא הכל מאלוהים, כי זה אתה זה שמבין. זה לא הישות הנפרדת. זה לא אלוהים. זה לא אובייקטיבי, זה... זה סובייקטיבי, זה לא מוחלט, זה אתה. ומה יפה במה שהוא אמר עכשיו? שכשאנחנו מסבירים טקסט, אצל כל אחד זה מצטייר, לא לפי עניינו. כי אצלו זה מצטייר על הנושא של הסובייקטיביות והאובייקטיביות. על הקטע שלה, זה רק סובייקטיבי ולא אובייקטיבי, נכון? בכלל, שהתהליך הוא סובייקטיבי ולא אובייקטיבי. נכון, זה לבוש, זה אותו עניין, כי זה כי השתחררות שלך היא סובייקטיבית ולא אובייקטיבית. ראיתם? אז זה מצטייר. ולכן, כל הרעיון, מי ממשיך?